הפעם החלטנו על קונספט אישי ופשוט. אביגיל בת 5 ורצינו להכין לוח תמונות השראה לחדר החדש שלה. מדהים איך בתוך היצירה תמיד אפשר לגלות עוד נדבך באישיות של הילד, הקשיים והחוזקות שלו, מה הוא אוהב ודפוסי התנהגות. אז בחרנו יחד תמונות של המשפחה מהמחשב, הגענו לדרור ליצירה והדפסנו תמונות צבעוניות, רכשנו לנו לוח שם עם נעצים, מדבקות וטוליפים יפהפיים ויצאנו לדרך. תחילה אביגיל גזרה את התמונות ושיפרה את מיומנויות המוטוריקה העדינה שלה. אחר כך עברנו לשלב התכנון. איפה לשים כל תמונה? אני, הבלגניסטית, אוהבת לשים תמונות באלכסון. אביגיל לעומת זאת רצתה לשים בקו ישר מאוד מסודר, קצת שמרני לטעמי, וגם כשהצעתי לה לשנות, היא התעקשה על הסדר שלה. אז זה כמובן נתן עוד הצצה למישהי. אחר כך נעצנו נעצים, נתתי לה אפשרות לכתוב בפתקים דברים, היא רצתה לכתוב את השם שלה בעצמה והוספנו גם תאריך לידה. אחר כך המשיכה בהדבקת מדבקות של נסיכות ויהלומים שהיא מאוד אוהבת, וגם התנסתה והצליחה בקישוט עם הטוליפים. טוליפ שלעצמו דורש מיומנות, כך שהתנסינו קודם כל על נייר ואחר כך על לוח השם. גם כשיצא לה בטעות קטע שלא התכוונה לכך, בהתחלה התבאסה, אבל אז גילינו ביחד איך ניתן לשפר ולהפוך את הטעות לאומנות. בקיצור, זו הייתה ממש חוויה, ואביגיל ממש התנסתה והצליחה גם לשפר את מיומנויות המוטוריקה העדינה שלה וגם בתכנון, וזה גם היה ממש זמן כיף של אמא וילדה.